כמה שהיער הזה יפה. תראו איזה יופי. איזה פרחים יפים. כל כך יפה לחיות. מה קורה לשמש? היא הולכת ונעלמת. חזרי שמש. כל כך חשוך ועצוב כאן בלעדייך. אני מפחדת. בבקשה, שמש. חזרי. שמש! שקעה. אני לא מפחדת. אני לא מפחדת. אני לא מפחדת. מחר בבוקר תזרח השמש מחדש. אני בטוחה שתזרח. הרי קסנדרה אמרה לי זאת. עכשיו צריך רק לישון. שינה עמוקה ושקטה. לישון, רק לישון. לישון. איזה בוקר נהדר. אפילו הציפורים שרות לכבוד הבוקר היפה הזה. אך אם אני הייתי ציפור, גם אני הייתי שרה. אני אף פעם לא אשר יפה כמו ציפור. אני אף פעם לא אשר יפה כמו ציפור. מי, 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 מי זה בוכה כאן לידי? אני. או, ולמה זה תבכי, מאיה יקירתי? אני רוצה לשיר יפה כמו ציפור, ואני לא יכולה. אבל בשביל לשיר יפה כמו ציפור, צריך ללמוד תווים. תווים? כן. מה זה תווים? שיעור מספר... ארבע, התו הידוע, פה. פה, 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 פה. בבקשה. פה, פה, פה. לא, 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 לא. אני רוצה להיות. התו הידוע, רה. רה, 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 רה. בבקשה. רה, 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 רה. לא, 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 לא. יחד איתי, דו, דו, רי, מי, פא, סול, לא, סי, דו. יחד איתי מההתחלה ועד הסוף, שלוש, ארבע. דו, רי, מי, פא, סול, לא, סי, דו. יופי, מאיה, יופי. ועכשיו מהסוף אל ההתחלה, שלוש, ארבע. דו, סי, לא, סול, פא, מי, רא, דו. יפה מאוד. לוחמי יצרות, הקשיבו, הקשיבו. דבורה קטנה משוטטת ביער. כל המוצא אותה יביאנה מיד אל מלכת הצרעות. מאיה, אני חושב שהצרעות מחפשות אותך. עלייך להימלט מפה מהר ככל האפשר. לאן אני אברח? להתחבא. עזרו לי! הציל אותי מן הצירה האיומה, עזרו לי! תירגעי. כל זה יימשך רק עד שיגמר. עזוב אותי, ואם לא אני אקוץ אותך ישר בלב! ישר בלב, אה? את אמיצה. יכולתי להרוג אותך. לולא מלכת הצרעות המעדיפה לטרוף דבורים חיות. וכעת אקח אותך לכלא. מה יהיה? אני פוחדת. מה הם יעשו לי הצרעות? לוחמי הצרעות! הקשיבו! מחר עם זריחת החמה הנכם פולשים לעיר הדבורים. זוהי כוורת עשירה מאוד. יהיה עליכם לשדוד את כל הנמצא בה. מה לעשות? אני היחידה שיודעת מה זוממות הצעות לעשות ואני כלואה כאן.
אני מוכרחה למצוא דרך להודיע לאחים ולחיות שלי בכברת שמתונים בסכנת מוות. אחרת מחר בבוקר יתנפלו עליהם השודדים וירגו את כולם. או אלוהים, עזור לי. עזור לי בעצרה, עזור. רגע, אבל הרי בת לעם הדבורים אני. אז למה לשבת ולפקוט? כאילו אין לי מוח לחשוב וכוח לפעול? בין כה וכה נגזר עליי למות. אז למות לפחות באומץ לב. אני אעשה כל מה שאוכל כדי להציל את הכברת שלי. דחי מלכת הדבורים! שקט שם בפניהם! אוי, אני מוכרחה לברוח מכאן. אם אני אתגלה עכשיו, יערקו אותי במקום. רגע, הנה הפתח. אם העוף ברקע זה יהיה מיד בחוץ, אני כבר בחוץ! עמדי, אני... אל תזוזי! אוי אלוהים, זה הסוף. אל תזוזי. אני רוצה לצאת מכאן. אני מוכנה אפילו להילחם בך. את רוצה לצאת מכאן, אה? כן. אבל רגע, אולי אם היא תצא מכאן, היא תעזור לי למצוא את חברתי שנוקי, שברחה ממני. שנוקי, השם הזה מוכר לי מאיזשהו מקום. שנוקי, שנוקי. אני מוכרחה להיזכר מי זאת שנוקי. אולי בסרטה אצליח להציל את עצמי. שנוקי, השפירית היפה מן האגם. מותר לי לשאול מי זאת שנוקי? אין זה מעניינך. לא, אני מכירה אותה. היא משפחת השפיריות, נכון? ויפה, היא כל כך יפה. את מכירה את שנוקי? כן. גלילי, איפה היא? לא אגיד לך. אם לא תגידי, אקצוץ את כנפייך. אני לא אסגיר את ידידתי השפירית. לוחמי הצרעות, היכנו לקרב עם הדבורים. אם תגלילי איכן נמצאת שנוקי, אשחרר אותך. אתה מבטיח? בהן צדק של שודד לוחם. טוב, אני מאמינה לך. אתה מכיר את אגם המים הגדול? כן. יום-יום, בשעת הצהריים, תמצא את שנוקי שם. באגם המים? כן. תודה לך, דבורה. וכעת, אופי לדרכך, ומהר. שודד עומד בדיבורו! אני מוכרחה למצוא מהר-מהר את הכברת שלנו, ולהזיר את בני עמי. אני פוחדת שאני לא אספיק להגיע בזמן. ניתנה לי הזדמנות לעשות מעשה טוב, ואני הפסדתי אותה. רגע, אבל מהו הכוח שדוחף אותי לכיוון הזה דווקא? אלה בטח הגגויים המוליכים אותי הביתה. הביתה! הביתה! אני יוצא הביתה! היי, הנה הכברת שלנו. לכי מכאן. האם אינך יודעת שכל דבורה זרה שנכנסת לכברת בלי רשות מן המלכה דינה מוות? אבל אני אחת משלכם. אחת משלנו ואני לא מכיר אותך בכלל? הווה אותי מיד אל המלכה. אסור להאיר את המלכה לפני זריחת השמש. אם לא תביא אותי מיד אל המלכה זה יהיה מאוחר מדי. רוץ מיד אל המלכה! הוד רוממותה המלכה! יש לך הודעה חשובה? מי את? הצרעות הולכות ומתקרבות, מלכתי! או, הרגעינה, ספרי לי בשקט, מה קרה? אני הדבורה מאיה. אני מזמן ברחתי מהכברת הזאת, אבל זה לא חשוב עכשיו. הלילה, בקושי הצלחתי למלט משבי הצרעות. הדבר האחרון ששמעתי שם היה שהבוקר הן מתכוונות לפלוש לכברת שלנו ולהשמיד את כולה. זה הסוף שלנו, אנחנו עבודים! אני נותנת לך דקה אחת בלבד לארגן את העם והצבא למלחמת הגנה על הכברת. אם יימשך הדבר יותר מזה, אבוי לכולנו. לפקודתך, מלכתי!